שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. אני לא הכנתי מצגת, אני חושב שהדרך הנכונה כרגע זה קצת התקשר. אתם תבואו ותשמעו הרבה סיסמאות, מה זה תמ"א, מה ההתחדשות עירונית, בניין ששווה ככה, דירה ששווה ככה, ואני חושב שהמקור הבסיסי של הכוח שלנו זה הידע. לא שומעים? עכשיו שומעים יותר טוב? אז מקור הכוח שלנו ושלכם כדיירים הוא ידע. אנחנו ניגשים לעסקה שהיא לא פשוטה, היא מורכבת. היא עסקה שכוללת גם היבט מיסוי, גם היבט משפטי על בטוחות, על איך מפנים אתכם אם זה תמ"א הריסה בנייה, או מה הבטוחות האחרות שאנחנו מקבלים, מדברים על תמ"א תוספות. ולכן כשאנחנו בעצם היום מדברים על תמ"א או התחדשות עירונית, אני חושב שהראוי לנכון הוא לבוא ולהסביר קודם כל מהם הצעדים הראשונים שעליכם לנקוט כבעלי דירות, ולאחר מכן איך מנהלים מסע ומתן נכון עם יזם, יזמים יזם. אז בתור התחלה, בתור, אתם בעלי דירה, בבניין, אני חושב שהשלב הראשון, הבסיסי ביותר לבדוק, זה מהי רמת ההסכמה בבניין. האם אתם מדברים על הסכמה מלאה, או אם אתם מדברים על הסכמה חלקית. אם יש מתנגדים, וגם אם יש מתנגדים, מהם הסיבות העיקריות להתנגדות. יש התנגדויות שהן עקרוניות, יש סוג של התנגדויות שהן נובעות מחוסר ידע, מחשש. הרבה מאוד אנשים הרי חיים, הרי אתם סך הכל חיים בבניינים שלכם שנים רבות. ואתם רגילים למצב מסוים, לסטטוס קוו. ועכשיו בא איזשהו יזם ומציע לכם את מלכותו. רק שהמכולת הזאת היא קצת שונה ממה שאתם מכירים. זה דירה חדשה, בבניין חדש, עם מעלית וחנייה, אבל בעצם מה אני צריך את זה? אני רגיל לגור כאן, עכשיו רוצים שאני אתפנה מהדירה, אמצא דירה חלופית, וזה קצת נושא שהוא לא פשוט לעיכול. עכשיו אני רואה פה בין הקהל גם בניינים שאני מייצג ברמת גן, והם בדיוק ניצבו בפני ההחלטות הקשות האלה, והם קיבלו בסוף החלטה להתקדם עם יזם. אז מה הם בעצם הצעדים הראשונים שעליכם לנקוט כבעלי דירות? אני הייתי בתור שלב ראשון מכנס אספת דיירים. ממש כמו על פי הדין. לכנס אספה, לתלות שלטים, לקבוע שם את הנושאים שעולים על הפרק, שבין היתר ביצוע פרויקט תמ"א 38, או פינוי-בינוי בבניין. אחרי שקבעתם את זה וראיתם את כמות הנוכחים שמגיע, מעלים כהצבעה, מי בעד ומי נגד בתור עיקרון, וזה לא משנה כרגע מה התמורות, אלא בתור עיקרון מהו אותו אחוז שרוצה לבצע את הפרויקט. עברתם את האחוז המינימלי, בתמ"א החיזוק זה 66% או 67%, בתמ"א הריסה בנייה כ-80%, עברתם את החלק הראשון הקל יחסית. החלק השני הוא למנות נציגות. אני חושב שהשלב הקריטי ביותר בפרויקט התחדשות עירונית, כדיירים, זה נציגות חזקה, וכבר ראינו את זה פה במצגות לפנינו, לא רק חזקה, אלא מייצגת ועבה. ומה אני מתכוון לנציגות עבה? נציגות שעומדים מאחורי הדיירים. ככל שהנציגות תקבל סמכויות יותר גדולות, המסע ומתן יהיה קצר יותר ויעיל יותר. זה נשמע כמו סיסמה, אבל זה לא סיסמה. ליזם מאוד מאוד קשה להתנהל עם 15, 20, אפילו 6 דיירים בו זמנית. לכל אחד מכם יש את הרצונות שלו, את הכאב שלו הספציפי, וכולנו מבינים בדיוק שלהרוס בניין ולבנות חדש זה לא דבר כל כך פשוט. עכשיו, אחרי שבאנו ועשינו את אותם צעדים ראשונים, בחרנו נציגות, קיימנו אספה, החלטנו שרוצים תמ"א, מה עכשיו? האם הולכים, בוחרים עורך דין? האם הולכים, נותנים לנציגות לרוץ ליזמים? זו שאלה טובה. זו שאלה מאוד טובה, כי זה נורא תלוי גם בבגרות וב... פיקחות של הבניין. אני חושב שבתור שלב ראשון כן ראוי יהיה לקחת עורך דין. עורכת, עורך דין, אני מדבר פה ברבים כמובן. מהסיבה הנורא פשוטה, אנחנו כעורכי דין, עתירי ניסיון, אנחנו מחזיקים גם במידע שלא תמיד נמצא בצד שלכם. אנחנו ראינו עסקאות, ניהלנו משאים ומתנים, ולפעמים חלק מהשאלות יכולים כבר לקבל תשובות בשלב הראשון הפנימי, אין-האוס, בתוך החלק הראשון שהיזם עוד לא נכנס אליו. אחרי שבחרתם את הנציגות והחלטתם מתקשרים או לא מתקשרים עם עורך דין, אני חושב שכדאי לדון מה זה תמ"א בכלל ומה הם אותם עיקרי הסכם שכדאי לדעת מבעוד מועד. תמ"א היא עסקת קומבינציה. עסקת קומבינציה זה אומר שאתם מוכרים מוצר ומקבלים מוצר כנגדו. יש קומבינציה בכסף, יש קומבינציה בעין. אנחנו מדברים פה על קומבינציה שבה אתם מוכרים זכויות לבנייה ליזם שיבוא וירים את הכפפה ומקבלים בתמורה תמורות. זה יכול להיות אם זה תמ"א הריסה בנייה, דירה חדשה, בקומה יותר גבוהה או קומות יותר גבוהות, תוספת של איקס מטראז' וכמובן שכירות לכל תקופת הבנייה וכיוצא בזה. בתמ"א החיזוק המצב הוא קצת שונה, כי לרוב הדיירים, בטח ברמת גן, נשארים לגור בדירותיהם, סובלים רעש, אבק, אבל מקבלים יתרון של תוספת בדרך כלל של ממ"ד, מרפסת, מעלית, שיפור חזות הבניין חיצונית, ובכך בעצם מקבלים תמורות מסוימות.
מאוד מאוד חשוב להבין שזו עסקה כלכלית. כשאנחנו נכנסים לעסקה כלכלית, אז גם צריך שנדבר אנחנו עם היזם בגובה העיניים. כי לחלום חלומות זה נחמד. אבל כשתבואו לשעת השין, לבוא ולחתום מול יזם, אם כל אחד ישאף לקבל את המקסימום, זה נורא נחמד, אבל לא יהיה לנו פה עסקה. ולכן מאוד מאוד חשוב לבוא ולהבין מה היזם צריך כמינימום, ומה אתם צריכים לקבל כמינימום שיהיה לנו בסיס שווה. אנחנו ראינו לאחרונה, סליחה? צריכה להיות תוכנית, צריכים להיות, אנחנו לא כל כך מהר רצים לחתום על הסכם, אבל מאוד מאוד חשוב שנבין שנייה אחת הסיטואציה שהיום קיימת, מה היה בעבר כבר לא רלוונטי. היום המחוקק הוא לא כל כך החלטי, הוא לא יודע להגיד לנו מה טוב ומה רע. יום אחד תמ"א 2 היא ברכה, יום שני תמ"א 2 היא מעמיסה על הכבישים, מעמיסה על מוסדות ציבור, מעמיסה על תשתיות, ואנחנו לא יודעים לאיפה פנינו מועדות. אנחנו יכולים לבוא ולסגור עסקה עם יזם, על תמורה מסוימת תוספת מטראז', עוברים חודשים, תוכניות נתקעות, והיום לעסקה שחתמנו אין שום נפקות, כי אין יכולת להוציא אותה על הפועל. ולכן מאוד מאוד חשוב אותו שלב ראשוני של שקיפות מול יזם. היזם בדרך כלל צריך לבוא להגיד מה המינימום שהוא מצפה לראות, ואתם כיזמים צריכים, כדיירים צריכים להבין שהתמורה שאתם מקבלים היא לא אבסולוטית, היא לא מובנת מאליו. יש פרויקט שיכול להכיל ויש פרויקט שפחות יכול להכיל. ולכן כשאנחנו באים כעורכי דין, בפגישות הראשונות איתכם, אנחנו דנים בעצם באופציות שניתן להכיל על הבניין. אנחנו בכל זאת ראינו עסקה אחת או שתיים, אנחנו מבינים קצת את צורת התנהלות חישוב הזכויות לפחות הכללי, ויודעים לבוא ולתת לכם את ה-go no go. זאת אומרת, אם תבואו ותרצו תוספת של 25 מטר בתור בסיס, רוב הסיכויים שהעסקה לא תצא לפועל. אבל אם אנחנו נבוא ונבדוק מה הסיכונים והסיכויים, אני חושב שהדרך תיסלל לפחות להגיע למסע ומתן ראשוני עם יזם. באתם עכשיו ממש ברגעים הסופיים, ניהלתם את אותו הליך פנימי, בחרתם נציגות, החלטתם לבוא ליזם. איך מתחילים את המסע ומתן עם יזם? אתם נכון, איך ניגשים לבחור יזם בכלל? אתם עושים את זה? הנציגות פונה בעצמה או שפונה לגוף חיצוני. אז ראינו גופים שהתאגדו כמו אותה חברה שעכשיו ראינו להתחדשות עירונית שבעצם מרכזת סוג של פעילות מרוכזת מולכם, ויש גם דרך אחרת. אנחנו כעורכי דין יודעים לעבוד בשקיפות מלאה, לעשות מעין מכרז יזמים. אנחנו באים אליכם, מתקשרים איתכם בהסכם ופונים עכשיו למקבץ יזמים שכל אחד יכול לבוא ולהציע הצעתו לביצוע הפרויקט. זה לא אומר שהתמורה קבועה מראש, כי כל דייר רשאי להביא איזה יזם שהוא רוצה, אם זה יכול להיות יזם, קבלן, ולהשתתף במכרז. בסופו של יום זה מקנה לנו ולכם כלים לדעת מה בעצם הפרויקט הזה שווה ומה התמורות שאנחנו יכולים לקבל. יבואו שלושה יזמים ויתנו לכם תוספת של 5 מטרים, כנראה שזו התמורה שאמורה להתקבל. אחרי שבאנו ועשינו את אותו מכרז פשוט, אנחנו מתחילים לנהל מסע ומתן מאוד ענייני. יש נושאים מאוד מאוד כבדים, זה לא להרצאה קצרה, מהם הבטוחות שניתנות בכל סוג של פרויקט, מה לוחות הזמנים, בטח היום בתקופה כל כך מבלבלת, לוחות הזמנים זה משהו שקצת קשה אפילו לאמוד אותו. ולכן אתם תראו גם את עורכי הדין של היזם וגם אנחנו כעורכי דין שלכם, שמים את זה קצת במעורפל. אנחנו חייבים לתת ליזם את האפשרות כן לחיות עם הפרויקט ולעשות עבורנו את הפעולה של להוציא היתר, אבל מצד שני גם תמיד להיות עם היד על הדופק. אני מקווה שהצלחתי לתת לכם אפילו מידע בסיסי, תודה רבה לכם.